אני באמת בתור דתייה הגעתי למינרלס, ואחד הפתרונות שבאמת רציתי גם להביא אצלי וללקוחות שלי זה בעצם את האפשרות להתאפר בשבת. ועניין אותי מאוד מאוד לדעת איך, מאיפה הגיע אלייך, מאיפה ההשראה, המחשבה, הרעיון, לייצר את המוצרים ההפתיים וגם שיהיה אפשר להשתמש בהם בשבת. השאלה האמת היא קצת מרגשת, כי זה מתחבר למסע האישי הפרטי שלי. אני חייתי 8.5 שנים בארצות הברית, והכל התחיל ממש רגע לפני שבחרתי לחזור לארץ. פנה אליי איזה מישהו בכיר מברוקלין בניו יורק, אדם דתי, מקושר מאוד לקהילה שם, ששמע על האיפור שפיתחתי, והוא פשוט סרק לי כזה באיזה שיחה, ככה, שיחת חולין, את יודעת שהאיפור שלך מתאים לנשים שלנו, לנשים הדתיות בשבת. עכשיו, כאישה חילונית, אני לא ידעתי בכלל שיש אסור להתאפר בשבת, כאילו לא הייתי מודעת לבעייתיות הזאת. אז שאלתי אותו מלא שאלות, אבל הראש שלי היה לגמרי בלחזור לארץ. אבל כשהחלטתי להתמקם כאן, גייסתי נשות מקצוע להפיץ את כל הבשורה היפה והטבעית שלנו. פנו אליי כל מיני נשים דתיות לאט לאט, והם היו בפניי שוב מחדש את הנושא הזה. אז בעצם כל מי שהתחילה לעבוד עם מינרלס, פנתה לרב שלה, לרב של היישוב, לרב של העיר, ושאלה אותו ובדקה איתו, והוא נתן את האישור ואת ההסכמה שלו בכתב, ולאט לאט. כאילו אספנו אישורים מכל מיני רבנים בכל מיני אזורים בארץ. תאמיני שכאילו אנחנו היינו חלוצים בתחום הזה. נוספו עוד נשות מקצוע לשווק את מינרז, וכל אחת התחילה לגייס את הרב שלה. עד שהתבקשנו למסד את זה באופן מפוקח, אני באופן אישי נסעתי להיפגש עם הרב שמואל אליהו בצפת. הוא שלח את הרב של מצפה רמון עם אשתו לחקור את המפעל ולבדוק את התכשירים, ומשם הגענו לבד"ץ בית יוסף, כשאנחנו באמת הראשונים והמקוריים בתחום הזה. אנחנו מקבלים חידוש של הכשרות פעמיים בשנה, תמיד אחרי פסח ותמיד אחרי ראש השנה. יש לנו משגיח צמוד, ומבחינתי כמה טוב שאנחנו מצליחות לגעת בכל כך הרבה לבבות של כל כך הרבה נשים ולשמח אותן. ובינינו, אין יום שאני לא מקבלת לפחות כמה שיחות טלפון מברכות על איפור מעולה, וגם על הזכות לקיים מצוות כהלכה ובלי פשרות. אז אני מרגישה שאנחנו זכינו לגמרי.